בזמן שאני מחכה לרינה בשדרות יהודית. קניתי לי ב-AMPM אותו סוג בגלה והמשתפוחים. אני יושב לי על הספסל בצל מתחת לעץ הצהלון, האוטו ממתין בחנייה, ולאחר מכן נראה לי שאנחנו ניסע שוב לנמל יפו למסעדת הדייגים שהיינו שם ומאוד נהננו. שיהיה לכם שבת שלום, שבת מנוחה, שבת של כיף, שבת של עונג שבת, שבת שתמיד יהיה בה גם נתינה לזולת, נתינה ללא תנאי, ואהבת לרעך כמוך.